בשנת 1982, מלחמת שלום הגליל, נסעתי לשליחות בחיל אוויר לקבל את מטוס F-16 לחיל אוויר. כל שבת, 5 חודשים היינו בטקסס, לוקיד, כל שבת הרבי והאיש קומוניקיישן שלו, הרב גרונר נדמה לי, היו שולח לנו אוכל כל שבת בקרטון, עוף, חלות, הכל. כשסיימנו את הלימודי, כשסיימנו את ההשתלמות ב-1982, הרבי ביקש שנבוא אליו. הגענו, נכנסתי לחדר של הרבי, כולי התרגשות, צערות, כל המשפחות, וסיפרתי לו את הסיפור שלי. שמה הסיפור שלי? אני ואשתי הגענו, והיא הייתה בהיריון, היא לא הייתה מוכנה ללדת בארץ. היא חזרה לארץ בגלל מלחמת שלום הגליל וילדה בארץ. ילדה, ילד בשם ברוך, ברוך קנן, היום הוא סגן אלוף בחיל אוויר. כשהוא נולד, אני לא הייתי בברית שלו בגלל מלחמת שלום הגליל. לא יכולתי להגיע לברית, הייתי בהשתלמות בטקסס. ואז סיפרתי לרבי את המצב. אז הוא הסתכל ככה, הוא בירך אותי ביידיש ואמר ללכת הבית, אתה תראה הרבה בריתות. הגעתי הבית אחרי השתלמות של 5 חודשים במלחמת שלום הגליל. נולדו לי 2 בנים ושני תאומים. זה הברכה של הרבי, נולדו לי תאומים. היום 2 הילדים האלה קצינים בכירים בצבא. אוקיי? אני מתרגש שאני מספר את זה. ואני חושב שזה אחד הדברים שקראו ושאין דברים כאלה. לכן כל הזמן, כל פעם שאני קורא לי משהו, אני תמיד נמצא ב-770. עכשיו חזרתי מ-770, הייתי באוהל ביום שלישי, וכל פעם אני משתדל להיות אצל הרבי. רק לפני 4 שנים עברתי אירוע של התקף לב, ולכן ביקשתי כל הזמן ברכה מהרבי. עשו לי סטנדים, עשו לי ניתוח, הכל, ועכשיו הכל בסדר. ועכשיו זכיתי לאחרי כל האירוע הזה לבוא ולראות את המצב. היום הבן שלי מברך אותי קודם כל שהוא לא נולד בארצות הברית אלא נולד בירושלים. והשמחה של הרבי יחד עם הרב גרונר ויחד כל הדברים האלה, כל הזמן אני משתדל להיות איש חב"ד בשכונה הצבאית שלנו עכשיו בראש העין. באים הרבה אנשים וכל פעם אני מספר להם את הסיפור, וכולם מאמינים שזה חלק מהגדולה של הרבי שלנו שהביא אותנו למצב הזה. מלך המשיח, אמן צדקנו, אמן כן יהי רצון ונאמר אמן.